ששואלים מה שלומך. הולכים יום אחרי יום. יום אחרי יום. צעד אחר צעד. תמונת לא. הרופאה המדממת לאחר שהותקפה בפטיש שניצלים זעזע רבים, והיום אורך מעצרו של התוקף החשוד בניסיון רצח. לא היה חשש לחצות את הדלת הזאת ולהיכנס שוב למרפאה? היה חשש, אבל זה הבית שלי. כן. יש פלשבקים? כן, יש בטח. שמה את חובה בהם? אני רואה את האירוע, אני רואה איך הוא מכה בי בפטיש הזה. זה לא קל. כמה זמן זה אורך? מספר שניות, ואני מסירה את זה מעליי. את החלטת לחזור? כן. שלושה שבועות זה... שבועיים וחצי אחרי האירוע. כן, אני החלטתי לחזור, כן. לא אמרו לך, חכי רגע, תנוחי. תתאוששי, קחי אוויר. כן, המון אמרו לי. אבל אני החלטתי שאני חייבת לחזור לעבודה. בשבילי עבודה זה בריאות. זה החדר שלך? כן, החדר שלי. תוכלי לשחזר למצלמה? טוב, אז הוא כנראה, הוא נכנס להתפרץ בדלת, ואני ישבתי פה. ואז זה היה בפעם הראשונה. פעם הראשונה שהוא נכנס? כן. והוא אמר לי משהו כמו, למה חסמת? ואז אני קמתי ואמרתי, לא, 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 אתה יוצא? הפעלת כוח בלהוציא אותו החוצה? לא, לא, לא הפעלתי כוח. Okay. אמרתי לו רק לצאת החוצה. ואז המשכתי לשבת והייתי בשיחת טלפון וישבתי בצורה כזאת. את בכלל בעצם לא מבינה שהוא עוד שם. לא, הייתי בטוחה שהוא הלך. Okay. כאילו, חשבתי שבזה זה נגמר. ופתאום אני רואה אותו כאילו נכנס ועומד ממש מולי, כמו שאת עומדת עכשיו, בידו הפטיש הזה, והוא עולה בי. זוכרת שאפילו בתוך זה שהוא עושה לי את זה, אני חושבת את עצמי שאני לא מאמינה. פשוט לא מאמינה שהגעתי למצב כזה. מסתכלת עלייך ואת כל כך משתדלת להיות אסופה ולהחזיק את עצמך. יש רגעים שאת מרשה לעצמך גם להתפרק? מעט. למה? בעצם. לא יודעת. יצאתי מפה והוא אחריי, או איכשהו, והתחיל לזול דם מפה. אני בצרחות, ופה איכשהו שמרתי עובדת המשק, והיא לחצה על הלחצן, וחיכינו שהמד"א ומשטרה יבואו. בעוד אנחנו ממש בסכנה, כי הוא עדיין היה במרפאה. כל הזמן הזה הוא כאן? כן, הוא לא ברח. עד שהגיעו מהמשטרה הוא היה כאן? כן. הוא אמר לי איזה משפט, למה חסמת, ועוד איזה משפט כזה, לי כבר לא אכפת מכלום, כי אני אמות היום. ואני זוכרת גם את התחושת מוות, כאילו, שהוא יהרוג אותי. ואחר כך סיפרו לי שנשבר לו הפטיש. אז יכול להיות שזה מה שהציל אותי, שנשבר לו הפטיש. כן. הוא חיפש אותך? הוא חיפש כל רופא? הוא חיפש אותי באופן ספציפי. היו לי דין ודברים איתו לפני זה. למרות שהוא היה מטופל חדש יחסית, כחודשיים במרפאה. כשאת אומרת דין ודברים, למה את מתכוונת? הוא היה מטופל שמכור לתרופה שנקראת ריטלין, והוא היה מסתובב, מבקש מהרופאים במרפאה פה, ואחרים יותר מהמקובל, יותר מ-30 בחודש, מה שמגיע בדרך כלל. נוצר מצב... רק להבין, זה לא בענייני קשב וריכוז שלו? לא. אלא התמכרות לריטלין? כן. הוחלט שרק רופא המשפחה שלו, שהיה פה, ייתן לו מרשמים, ומרשמים אחרים, מרופאים אחרים לא התקבלו. הוא הבין כנראה שאני יזמתי את ההחלטה הזאת. מה שנכון, אני מניחה. זה היה נכון, אבל כאילו,
ונראה לי שהרקע הזה הוא בא לתקופתי. ידעת שהוא מסוכן? אני חשבתי שהוא מסוכן, כי יומיים אחרי שהוא הגיע, הוא נכנס לחדר שלי בדרישה לריטלין ולא רצה לצאת מהחדר, והזמנתי משטרה, אבל לא הגשנו תלונה, אז אין, לא היה מה לעשות עם זה. טעות הייתה לו להגיש תלונה? כן, כן. זה מה שאני מקל חטא, זה חייב להירשם. כאילו, אז באה המשטרה, הפרידה, הוציאה. כן. והוא חזר. עובדה שהוא חזר, כן. ידעתי דיץ' שיש צו הרחקה נגדו מקופת חולים אחרת? לא ידענו. אף אחד מאיתנו לא ידע. לא. כלומר, כשמטופל עובר מקופה לקופה, למעשה את לא יודעת מהי הסיבה שבעטיה עזב. אני רק יודעת שהוא היה גם בקופות אחרות, כאילו. ניסה את כל הקופות, למעשה. לטובת אותה התמכרות. כנראה. יש את המחשבה הזו של, אני לא יודעת מה יש להם בתיק. אני לא יודעת מי מהם יכעס עליי בפעם הבאה שלא יהיה מרוצה מהחלטה רפואית שלי. זה שאלה, באמת. או בכלל, כל השאלה מה עושים עם כל האנשים האלה, המכורים לסמים שמסתובבים במרפאות, ואין לנו פתרון. ויש לחצן מצוקה אחד, אבל לא אצלך. לא, יש אצלי. הוא היה פה. עכשיו, לא יודעת, במקרה שלי עם המכות בראש, אני אפילו לא יכולתי לעשות ככה, כאילו לחוץ עליו. אם בהתחלה יוחס לתוקף ניסיון רצח, על פניו זה שונה לחבלה חמורה. זה משקף לדעתך מה שקרה פה? לא. אני רוצה שיבינו, אולי אני נראית ככה, אבל אני מאוד מאוד סובלת ממה שהוא עשה לי, קודם כל. יש לי כאבים, אתמול עברתי עוד ניתוח בצלקת. יש לי כאבים בידיים, אני עוברת טיפולים מהחבלות בידיים. אני לא ישנה בלילות, ואני עוברת גם טיפולים, שיחות. יוכל לבקש ממך משהו? אפשר לראות את מקום הפגיעה? אני בעצמי לא ראיתי. אבל... אני יכולה? אני ארחה פה רק, פה בערך. שעוד שמו לי משחה שם, אני יודעת מה. כואב? זה יש לי כאב, כן, מתמול מהניתוח. אני אשאל אותך שאלה שטחית מאוד, ואת אישה מאוד יפה. יש את המחשבות של נראות, של... יש כמה מחשבות שטחיות, מעצבנות גם, שהוא כאילו לקח ממני במרכאות, כמו שאני לא יכולה לחפוף שיער כמו שצריך, כואב לי, ולעשות צבע, החלקות, דברים כאלה. ואני לא יכולה לעשות ספורט עכשיו שבועיים, שזה הדבר שאני הכי אוהבת לעשות. וזה קצת מקומם, נכון, אולי נשמע טיפשי, אבל זה מקומם, אותי זה מרגיז, כאילו, מה אתה בא ואתה משנה לי את סדרי החיים שלי? אין ספק שניסה לרצוח אותך? כן, אין לי ספק. מי שבא אליך ופותח את התיק ומוציא סכין ויש לו גם מניע, לא משנה אפילו מה המניע, אם מנעתי או לא מנעתי, זה ניסיון לרצח. מרגישה שכאילו מאמינים לו ולא לי, זה ממש כאילו שופכים את דמי. הוא אומר הפוך, הוא אומר שאני לא מנעתי ממנו, ולי יש הוכחות שכן מנעתי ממנו. יש לי תכתובת עם ההנהלה, שאני מונעת את זה בצורה אקטיבית. אם הוא טוען שאין מניע, כי לא מנעת ממנו ריטלין, אז איך הוא מסביר את העובדה שהגיע אלייך עם פטיש וניסה לרוצץ את ראשך? הוא טוען שזה בגלל שהוא היה בגמילה, ואני לא מנעתי ממנו. שאת גרמת להתקף הזה בעצם? הייתה אחראית לחסוב, לדאוג שיחסמו את זה במערכת, את הרעל הזה. אבל אתה יכול... אני הייתי תחת ההחלה, אני הייתי מורעל. אתה יודע שפתחת לה את הראש והיא נזקקה לשבעת תפרים? אתה יודע שהמשפחה שלי נהרסה, הלכו החיים של כולנו? היא הייתה אחראית. זה ממש כאילו טענה שקרית.
כי יש לי הוכחות גם שחור לגבי לבן שאני מנעתי. שנית, אפשר להסתכל בתיקו הרפואי ולראות שבזמן שהיה אצלנו לא קיבל באף רופא. מהיום שהוא הגיע כבר הודענו שיש בעיה, כתבתי כדאי גם לחסום אותו בבית המרקחת. זאת אומרת, הוא לא התחרט, הוא לא התנצל, וגם חגג או צהל נדמה לי, היה שם... עורכת הדין שלו התרברבה. התרברבה. כן. שהם הולכים להפחית את סעיף האישום כפי שקרה באמת בפועל. והתוהה, אם לא היה שם סיכום מוקדם שלא על דעתך ושלא בידיעתך בין ההגנה... עורכת הדין שלי חושבת ככה, כן. אולי הם סגרו איזושהי עסקת טיעון כדי להוציא אותו ככה יותר... כמה שאפשר יותר בזול, ולא סיפרו לנו. אבל למה להם? מה ההיגיון? כשהאווירה הכללית הציבורית אומרת בואו תענישו בחומרה את תוקפי הצוותים הרפואיים. בגלל זה אכזבה היא מאוד גדולה. בגלל זה הלכנו גם אתמול לכנסת ודיברנו על זה. קיבלתי טיפול בתל השומר. יש לי חדר פקח כפת עם דברים. וזהו. בסדר, זה מובן... מה שמכעיס אותנו באמת, זה נראה על פניו, בן אדם שנכנס עם סכין ועם פטיש ממתכת ומכה בראשה של רופאה, זה ניסיון רצח, והפרקליטות אמירה את זה לעבירה הרבה פחות חמורה. ההסתדרות הרפואית תגיש בגץ בסוגיה הזאת, אנחנו לא מוכנים לוותר, ואנחנו נפעל גם בכיוון הזה. מילא שזה טענה שלו, אבל למה הפרקליטות הולכת עם זה? למה? יש מצב שאין הוכחות או משהו שמסביר לדעתך את העובדה למה זה עלול להיגמר בחבלה חמורה ולא במה שיוחס לו בתחילה? אני לא יודעת, הם לא הסבירו את עצמם, לא הסבירו לי. הם התקשרו אליי טלפון אחד יום לפני שהגשת כתב האישום, ואמרו לי זה ככה, בלי הסבר. אני הקורבן, אני כאילו לא חלק מהמשפט הזה לצערי, אבל אני רוצה הסבר. יש גם את הפחד עדית... שאם ככה זה ייגמר, יש מצב שאחרי זמן מסוים... גם זה? את תראי כן. אותו פה שוב. הוא גר בבר יעקב, לא רחוק מפה. אולי? כן. שם בכנסת רופא, את יודעת, רופא אפוזנגרון, שתקפו אותו, ובסוף אחרי כל המשפטים וכל זה, זה נגמר בשלושה חודשים, בכנס של 1,200 שקל, שאותו פרסו לתשלומים. אז אמרתי, הנה, כן, זה הגורל שלי, ככה זה יגמר גם אצלי. זה אבסורד. מה אומרים לילדים? איך מסבירים להם את מה שקרה בלי לשרשר אליהם את תחושת ה... האימה. ילדים גדולים, לא, אבל יש להם חשש, כן, והם מביעים את זה. פשוט ראו שאני בסדר, אז הם נרגעו, פחות או יותר. הימים מהם, שמה, אל תחזרי. כן, בהחלט. למקצוע או לפה? גם וגם. באמת? את רואה את עצמך נשארת פה לבד בחדר אחרי שעות עבודה? בלי מאבטח מתישהו? אולי עם דלת סגורה, דלת נעולה, כן. אבל לא להרבה זמן, לא ככה שהייתי נשארת שעות, אפילו 5 שעות אחרי זה. ללא שום פחד. אבל לבד אני לא רואה את עצמי, לא. התגובות, עורך הדינו של הנאשם יעקב חווה מסרה בתגובה, למרבה הצער הנאשם הוא מתמודד נפש, שלא קיבל מהמערכת את הטיפול ההכרחי למצבו המורכב. לנאשם מעולם לא הייתה כוונה להביא חלילה למותה של דוקטור וייסבוך, והוא מאחל הרפואה שלמה. והטענה הזו, היא כותבת, התקבלה גם על ידי בית המשפט בדיוני המעצר וגם על ידי הפרקליטות. ואני דוחה, היא כותבת, את הניסיון הפסול להפוך את מרשי לנער הפוסטר במרכאות של המאבק באלימות, הפסולה כמובן נגד צוותי הרפואה. והפרקליטות מוסרת בתגובה, הפרקליטות רואה בחומרה רבה את אירוע התקיפה. כתב האישום הוגש בגין העבירות העולות ממכלול הראיות שנאספו, ובהן עבירה של חבלה חמורה
בכוונה מחמירה, שהעונש הקבוע בצידה זהה לעונש הקבוע בצד עבירת ניסיון רצח, וחשוב להדגיש שבהתאם לחוק, ככל שהיה מתקיים מסע ומתן בין הצדדים, המתלוננת הייתה מקבלת מידע על כך, ועמדתה הייתה נשמעת טרם קבלת ההחלטה. ואני רוצה